שלום לכולם, שלום לכל המצטרפים, הצופות, הצופים. ברוכים הבאים לתוכנית כל האקדמיה עם רלי בריל, תוכנית הלימודים, מחקר ומה שביניהם. אני רוצה להגיד שלום לאורח שלי, שלום בן. שלום, שלום. אוקיי, אז תקשיבו טוב. בן זילברמן, כאן איתי, הוא הרכז של היוצאים והיוצאות לשאלה מהחינוך החרדי, בדיקנת הסטודנטים שבאוניברסיטה העברית. הוא סטודנט בבית הספר לעבודה סוציאלית, הוא בחוג ללימודי מקרא, והוא עצמו בוגר החינוך החרדי, כמה מפתיע. רק לפני 4 שנים הוא יצא לשאלה, והוא מתאר את היציאה לשאלה כלידה מחדש של זהותו העצמית. אכן, כן. הוא אימץ לחיקו ערכים של חופש, צדק ושוויון קיומי, ומעיד על עצמו שהוא מכור לשירי ארץ ישראל הישנה, ושאין כמעט שיחה שבו הוא לא מזכיר את המילה אוטונומיה. אוטונומיה. שלום לבן זילברמן. היי! מה קורה? בסדר. אז נתחיל ישר? אז מה אלוהים אמר לך בפעם הראשונה? זה היה נורא פשוט. הוא אמר יהי אור. ויהי אור. כן. אז בוא נספר קצת בוא נספר לצופים בנו ולצופות, איך הכל התחיל בעצם. וואו. אז יום אחד הלכתי, פגשתי את אלוהים. הוא אמר לי, היי, מה קורה? אנחנו מתחילים עכשיו. אמרתי לו, מצטרף אליך, משם החגיגה התחילה. וזה לא באמת מה שהיה. אוקיי. ועכשיו הסיפור האמיתי. עכשיו הסיפור האמיתי. אז איך הכל התחיל? כן, מתי, עכשיו אנחנו יודעים, מי שרק יצטרף עכשיו, אתה עכשיו סטודנט לתואר שני כבר, נכון? לא, זה עדיין בתואר ראשון? וואו, איזה עבודה, אתם צריכים לשמוע גם על העבודה שהוא עושה אחר כך. אבל עכשיו אתה כבר סטודנט, ולפני כמה שנים יצאת בשאלה. יופי, אז שאלה, יציאה בשאלה זה נגיד לא משהו של מדליקים ונגמר. זה לא, עכשיו אני יוצא, זהו, נגמר הסיפור. כן, זה משהו שבתהליך. אז אפשר לומר שנגיד בגיל 16 כבר יצאתי מהחברה החרדית. כן. ואז התחלתי לחפש משהו אחר. ואז ראיתי את עצמי שנים, נגיד עד גיל 20, כדתי. הייתי אומר אפילו עד גיל 21. אוקיי. ואז התקבלתי לאוניברסיטה העברית. זה נראה לי כזה, הכל בהילוך נורא נורא מהיר. בוא ננסה לפרק את זה קצת לגורמים. אז בעצם יום אחד, או עד יום אחד, אני בחור ישיבה קלאסי, שלומד בישיבה חרדית, בירושלים, אפילו בירושלים העתיקה, ברובע היהודי. ואז אני בוחר טיפה להתפרפר ולחפש דברים במקומות אחרים. הדשא של השכן היה בהחלט ירוק יותר. אוקיי, איזה שכן? תספר עליו. זהו, זה היה שכן מאוד מאוד טוב, ורציתי את הדשא שלו. אוקיי. ואז התחלתי לחפש, ואז עברתי לישיבה אחרת, שהיא ישיבה, הייתי אומר, על הרצף החרדי מודרני. אוקיי. משם עברתי לעוד ישיבה, ואז אחרי, אני חושב 2 בישיבות נוספות, שהן על הרצף החרדי, אבל לא החרדי הממסדי. אפשר לעשות תוכנית שלמה על מה זה חרדים, את יודעת. כן, אני קטונתי, באמת שאני פחות מכירה, אבל הנה, בשביל זה אתה פה, לספר לנו הכל, כל מה שלא יודעים. כן, אז אי אפשר לתפוס את הכל בזמן כזה קצר, אבל יש רצף בתוך החברה החרדית, ויש משהו שהוא יותר, יש קבוצות שהן יותר ממסדיות, הם כללים יותר נוקשים, לצורך העניין הליכה לאקדמיה זה כמובן משהו שהוא טבו, ולא מדברים עליו. אוקיי, ובאיזה שעה הבנת שאתה כן רוצה ללכת וללמוד? אז זה קורה אחרי 2 בישיבות שהן מה שנקרא חרדיות מודרניות. אוקיי. ואז אני מבין שאני רוצה את האקדמיה, ושזה הבית שאני רוצה קצת להכיר, וזה המקום שאני מושך אותי. ואז הלכתי למכינה שנקראת המכינה החרדית של ידי האוניברסיטה העברית, שזו מכינה קדם אקדמית, שבעצם מהווה כתחליף
לבגרויות. אוקיי. כי בוא נזכיר רגע, בעצם כל מי שיוצא מהישיבה, אין לו בגרות, לא לומדים, מה כן לומדים, אם בכלל? לומדים הרבה מאוד גמרא. בישיבה שבה אני למדתי, היה גם הרבה דגש על לימודי מקרא ומשניות, שזה אומנם קצת פחות נפוץ בחברה החרדית הנפוצה, אבל כן, היה שם גם דגש. אבל לא מתמטיקה, לא אנגלית, לא כל מה שצריך בעצם בשביל האוניברסיטה. נכון. אז יתרה מזאת שגם אין לימודי ליבה בעצם בתיכון, או מה שקוראים חיידרים או תלמודי תורה, גם בתיכון אין... רגע, גם בתיכון, כן, ביסודי אין לימודי ליבה, וגם בתיכון אין לימודים שמכינים לבגרויות. אז זה יוצא שבחור חרדי קלאסי שיוצא מישיבה חרדית. בגיל, נגיד, הוא באמת שהוא לא יוצא, כאילו הוא נשאר שם. הוא נשאר, אבל אלה שכן, בוא נגיד שבמקבילה החילונית, גיל 18, הוא לא יודע מתמטיקה, לא חשבון כמובן שלו, מתמטיקה כמובן שלו, חשבון, איכשהו עליהם נשאר לו טיפה מהמעט שלמדו ביסודי. מעבר לזה כמובן שיש שום דבר. אנגלית כמובן שלא. ולכן המכינה היא בעצם ממש קרש הצלה וכניסה מדהימה לסטודנטים שהם רוצים להתקבל לאוניברסיטה ואין להם בגרות. אבל איך, כלומר, אתה אומר, אוקיי, אני רוצה להגיע לשם, לאוניברסיטה, ללמוד, ואני צריך להכיר הרבה שפות חדשות, אפשר לקרוא לזה, גם אנגלית, גם מתמטיקה שהיא שפה בפני עצמה, ועוד כל מיני דברים כדי להשלים בעצם את החסר. המכינה היא כללית, או שהיא מדברת גם על הנושא הספציפי שאתה רוצה ללמוד? אוקיי, אז זה תלוי בשנים. יש שנים שבהם, כן, פותחים מכינות יהודיות, ואז זה אומר שיש נגיד מכינה למדעי הטבע, מכינה למדעי החברה. ואז לומדים אולי קצת ביולוגיה למי שהולך לכיוון של מדעי הטבע, אני מניחה, או... זהו שלא. גם לא, אוקיי. זהו שגם לא. גם שם עדיין שומעים על איזושהי ממסדיות חרדית? לא. פשוט האוניברסיטה, כן, גם במכינה הכללית וגם במכינה החרדית של האוניברסיטה, יש איזה שהם מחליטים, לפי פרמטרים שאני לא יודע לבחון אותם, מה צריך כשמתקבלים לכל חוג, ואז באמת שמים דגש, נגיד, על כימיה, על פיזיקה ומתמטיקה, לא כימיה. כשהולכים למדעי הטבע, וכשהולכים למדעי החברה, אז יש להם דגש יותר על סטטיסטיקה, מתמטיקה ברמה של 3 יחידות, וגם פוליטיקה וממשל. יש תוכניות, כאילו, בעצם קורסים אחרים. קורסים נוספים. ואחרי זה, אז זה כאילו כמו לצאת עם תעודת בגרות? אחרי זה לצאת עם תעודת מכינה, שמבחינת האוניברסיטה, זה שווה ערך לתעודת בגרות. ומה עם פסיכומטרי? צריך גם לעשות פסיכומטרי. אוקיי. לא, אף אחד לא ניצל מפסיכומטרי. לא ניצל. אז אוקיי, אם תכננתם עכשיו לחזור בתשובה, ואז לחזור בשאלה כדי להתחמק מהפסיכומטרי, לא יקרה. לא בדיוק, לא בגלגול הזה. אוקיי. אנחנו נעבוד על זה, אולי נצליח. אולי. אז אוקיי, אז הדבר הבא שעושים אחרי המכינה הזאת, זה הפסיכומטרי. אוקיי. זה כבר הזכרנו, אבל. כן, אוקיי. עשינו פסיכומטרי, הוצאנו 800, כמה? כמה שצריך. כמה שצריך, הוצאנו מיד, אמרנו בלי להתבלבל. אוקיי. ואז הלכתי בעצם, זהו, ואז התחלתי להתעניין, מה אני רוצה ללמוד. כלומר, ידעת שאתה רוצה ללמוד, עדיין לא ידעת מה? כלומר, אמרת, אני אלך למכינה כדי לסגור את הפינה הזאת, כדי שמה שאני רוצה ללמוד, לפחות אני אוכל לעשות את זה. נכון. נכון, ובאמת כשהלכתי למכינה, למדתי במכינה של מדעי הטבע, ששמו דגש יותר על מתמטיקה ופיזיקה, ובסוף בדיעבד לא הלכתי לזה, הלכתי למשהו, שום מדעי החברה. אוקיי, אז... כמו שאת הזכרת בהתחלה, אני לומד היום מעבדה סוציאלית, וגם מקרא באוניברסיטה, שזה גם אירוח. זה יותר קל לך? כי אתה כבר בא מהתחום? אפשר לקרוא לזה? הנושא של המקרא. הנושא של המקרא, בהחלט יש לי יד ורגל בו. למדתי נגיד בתלמוד תורה, ששם דגש מאוד גדול על לימודי מקרא. אמנם בגישה מאוד מאוד דתית וראייה מאוד הוליסטית של המקרא. אבל זה נתן לי יד ורגל, כן. אני פותח היום מקרא, אני מרגיש בבית. מרגיש. אז בחרת בגלל שאתה מרגיש בבית, או כי אתה רוצה ללמוד עוד, או איך...
שאלה מצוינת. אז כשאני התחלתי את הלימודים שלי באוניברסיטה, עוד לא ראיתי את עצמי כיוצא בשאלה. אז לקח לזה כמה חודשים עד שהרשיתי לעצמי לעשות את הצעד הזה. אוקיי. יש מי שיאמר האוניברסיטה הוציאה אותי בשאלה. אוקיי. אני חושב שהאוניברסיטה נתנה לי במה. היא אמרה לי, בוא, אתה מוזמן, וזה עזר לי. אוקיי. זה היה מאוד טוב. אז הלכתי ללמוד לימודי מקרא מההתחלה, כי חשבתי, באמת שזה לא מדויק. לא הלכתי ישר ללמוד לימודי מקרא. התחלתי מהיסטוריה של עם ישראל, תקופת המקרא. נורא קרוב, נורא דומה, אבל לא בדיוק אותו הדבר. אוקיי. ואז, אבל זה היה כזה, כי אמרתי, תכלס אני רוצה ללמוד מקרא, אבל שלא יהרגו אותי בבית. זה שאני רוצה ללמוד מקרא, מלא, מה לומדים שם על מקרא, ואלו הנחות יסוד הם מדברים שם על זה. אז... אוקיי. כן, אז אמרתי, טוב, אז אני אלך ללמוד היסטוריה של עם ישראל תקופת המקרא, ואז אחרי שנה וחצי הרגשתי מספיק בנוח, ועברתי ללימודי מקרא. אבל מה היה בעצם המניע המרכזי? אוקיי. רציתי להכיר את המקרא מנקודת מבט חילונית. רציתי להבין מה טוענים שם בצד השני. זה כאילו, אין סיכוי שהם צודקים, כן? זה ברור שהתורה ניתנה מאלוהים וכו' וכו'. אבל רק צריך לדעת מה לענות לאויב, נכון? אז ככה ממש. אוקיי. אז ככה קרה. כן. אז אתה אומר שהאוניברסיטה עושה עבודת שיווק טובה לצד אולי לא יודעת, לקרוא לזה צד ניטרלי כזה, שמסתכלים עליו מבחוץ כזה? לא. לא? אוקיי. לא נקרא לו כך, כי נגיד, נגיד נבחר את האקדמיה, שגם לה אין הנחות יסוד, ערכים, שהיא לא יכולה לערער עליהם. אז אני לא נגיד ככה, אבל נגיד שהיא בהחלט משווקת משהו אחר, והיא מציעה איזושהי נקודת מבט אחרת על המקרא, ועל ההתפתחות ההיסטורית של המקרא. ונקודת מבט אחרת לגמרי ממה שאני למדתי. וזה היה פשוט כיף גדול. כיף גדול, ישבנו בשיעורים, הייתי מרותק, הייתי יושב ונהנה מרעיונות אחרים, מנקודות מבט אחרות על המקרא, להבין איך דברים התפתחו, זה היה פשוט הנאה צרופה. איזה יופי. אז המניע היה, אפרופו חזרה למניע, המניע היה, אני רוצה לדעת מה נכון. אוקיי. בואו נבחן את הדברים לאמיתם. כלומר, אתה מתחיל לשאול שאלות, ובעצם זו הסיבה שקוראים לזה לצאת בשאלה. נכון. יציאה בשאלה, לא תמיד, אבל הרבה מאוד פעמים, מתחילה באיזשהו סימן שאלה. הצבה של סימני שאלות. בניגוד לסימני קריאה. סימני קריאה, כן. כמו שאמרתי לך אתמול בטלפון. נכון, כן. עשינו איזה... מותר לספר להם על זה? בטח. למה לא? אין לנו סודות. רק בגלל שאין לי מושג בכל הדבר הזה, היינו חייבים קצת לדבר, שלא יהיה מצב שאני כזה, אוקיי, בוא תספר לנו, ואני שותקת כל נכון. אז... כן, טוב. אז אנחנו... סימני שאלה. סימני שאלה, ויוצאים בשאלה. אנחנו במקום סימני קריאה הופכים את זה לסימני שאלה, ובעצם שואלים את השאלות של, אוקיי, בוא נראה עכשיו מה נכון. כי אתה יודע משהו אחד, ובאוניברסיטה אומרים משהו אחר, אז בוא נחקור לעומק. מה גילית? יפה, גיליתי שסימני שאלה הם הרבה יותר יפים מסימני קריאה. כן, ואז פשוט אפשר כזה לתת להם לרקוד כזה על המסך, וכאילו ועל הניירת, ועל המאמרים, וכל מיני מקומות כאלה של אקדמיים, ואפשר להשאיר אותם שמה. זה לא נגיד כמו נגיד רופאים מחפשים איזושהי תרופה למחלה, ואז הם נורא צריכים את הוודאות, כי באמת יש פה מישהו שהולך למות. פה פתאום הבנתי שאנחנו יכולים להישאר עם שאלות, כי הרי היסטוריה קשה מאוד להוכיח את מה שקרה. ולפעמים, אז יש השערות, יש ביסוס קצת לזה, וקצת יותר לזה, ויש מחלוקות. ובסדר, יש מי שמרגיש צורך לקבל החלטה נורא ברורה מה היה. אוקיי. אני פחות שמה, אני נהנה מהספק. אני אוהב את הצדדים השונים, אני אוהב לדבר על זה. לשמוע. אני באהבה מסכים לדבר עכשיו שעה שלמה על לימודי המקרא שלי, וגם לעשות קצת פרסומת ללימודי המקרא באוניברסיטה העברית. תבואו, שווה. מעניין. אתה חושב, ככה עלה לי תוך כדי, שאולי כל יוצאת או יוצא בשאלה, הם סוג של חוקרים בנפשם כזה? כן, אני בהחלט חושב ככה. כן? אני חושב שכל מי שעושה שינוי, הוא בעצם חוקר. אפשר לומר גם שכל בן אדם הוא חוקר. אפרופו מחקר נרטיבי שאני עושה. כן, יש לנו נרטיב, אנחנו חוקרים את המציאות, ואנחנו מגבשים מסקנות, או נשארים בסימני שאלה. אנחנו עושים מחקר, וזה על אחת כמה וכמה לדעתי, נכון, לגבי אנשים שעושים שינויים בחיים שלהם. בין אם זה חזרה בתשובה, או חזרה בשאלה, או פתאום תהליך של טבעוניות,
או צמחונות. הגירה. כן. אני יכולה לחשוב על... זה מה שבלבל אותי, בגלל שסיפרת לי קצת על המחקר שלך, ואני ישר מחקר מקשר אותי לתואר השני, דווקא השני, שלישי, והלאה. אתה רואה יותר יוצאים בשאלה שממשיכים באמת לתארים מתקדמים? כי הם אוהבים את השאלות האלה ובעצם לחקור יותר? אז מוקדם מדי כדי להגיד את זה, גם כי תפקידי הוא די חדש, ועד לפני בעצם 4 חודשים לא היה רכז באוניברסיטה בתפקיד שבו אני נמצא היום. וואו, אז כאילו מה בקודם? חיפשו שאתה הצעת שיהיה, או איך זה? חיפשו. כן, חיפשו, אפילו היה מישהו שנכנס לתפקיד, מישהו מה זה לא התאים לו, ואז הוא עזב, ואז אני הגעתי. ובעצם עד התקופה הזו, או עד עכשיו, קהילת היוצאים והיוצאות לשאלה באוניברסיטה היו תחת הקהילה החרדית. זה לא נשמע לי דומה. זה לא בדיוק, כן. יש משהו, כאילו, נכון? אם אתה הולכת ברחוב, את יכולה ככה לזהות את הדמיון, אולי יש מי שיאמר, אולי. אבל איך, כלומר, זה לא נשמע אותם צרכים. בדיוק. ופה באמת אפשר לומר שהאוניברסיטה הבינה שזהו, שצריך להקים משהו שהוא ייעודי לקהילה של היוצאים והיוצאות בשאלה, וצריך להפריד את זה מהקהילה החרדית. כי יוצאים בשאלה, אמנם נכון, יש להם עבר משותף, כמו שיש לכל חרדי בזה שהם לא עשו בגרות, ושהם חסר להם יש פערי ידע ופערי תרבות, ועוד כל מיני פערים. ובכל זאת, הרב השונה על הדומה. כי ההוויה שלהם כיום היא אחרת לגמרי. ומה שמעסיק אותם זה שאלות אחרות, והצרכים שלהם הם צרכים אחרים. הרצון להשתלב בחברה החילונית הוא גדול הרבה יותר ממה שקיים אצל בוגרי החינוך החרדי שעדיין רואים עצמם כחרדים. כן. אז פה האוניברסיטה באמת החליטה לעשות שינוי, ופתחה תפקיד חדש של רכז היוצאים והיוצאות לשאלה, וזכיתי. מדהים. זכיתי להיות במקום הזה, כן. וואו. אז קודם כל הכבוד באמת. אנחנו נדבר על מה בדיוק הזכויות ומה ההטבות של כל מי שחושב, אוקיי, אז מה בדיוק עושים שם ביחידה הזאת. אבל לפני כן יצא לי ככה לדבר אתמול עם עוד יוצא בשאלה. אני לא יודעת אם הוא רוצה או לא רוצה שנזכיר את שמו, אבל יש לו סיפור מהמם. א', איפה אתה? א', איפה אתה? יצא שהוא סיפר לי בעצם הוא לא, זה לא עבר הרבה זמן מאז שהוא יצא בעצם משאלה. מה שהפתיע אותי זה שהוא בא באמת כמו רוב היוצאים בשאלה, בלי שום רקע, בלי שום דבר, לא מתמטיקה ולא אנגלית, ומה הוא הלך ללמוד? רוצה לספר? כן, אז מדובר בבחור חמד שהלך ללמוד מדעי המחשב. זה פשוט הפתיע אותי. זה מסלול שהוא גם ככה, למי שיודע ויש לו רקע בתחום, זה לא מסלול כל כך פשוט. זה משהו שהרבה ככה מתקשים בדרך, ואולי בוחרים אפילו מלכתחילה במסלול, כי הוא נחשב, ויש משכורת טובה אחר כך, ואולי קצת בוחרים את זה משיקולים שהם לא באמת ככה מהלב. אבל הוא אמר שזה פשוט, הוא התאהב במתמטיקה. איזה מדהים זה. זה מדהים. איזה מדהים זה, להתאהב במתמטיקה אחרי שלא שמעת, לא ראית, לא תרגלת, ופתאום להכיר את זה ומיד להתאהב ולהחליט, אני רוצה לעשות תואר כזה, שיש בו הרבה מתמטיקה, והוא נשמע מעניין, והוא אמר שגם סך הכל, למרות הפערים ככה, מצליח מאוד יפה להסתדר. והציונים בסדר, והולך לו טוב, ואני כזה התחלתי לחשוב, אמרתי, אוקיי, כנראה שזה קצת מחזק את העניין הזה של לבחור את מה שבוער מבפנים. כן. שברגע שבוחרים משהו שהוא מבפנים, אז גם הדרך היא יותר מענה. ונכון, יש כל מיני קורסים שהם לא הכי כיפים, גם אצלו, גם אצלנו, אצל כל סטודנט, אבל ברגע שבוחרים את הבסיס של התואר, שהוא מה שאנחנו באמת רוצים, אני חושבת שהדרך הרבה יותר קלה, ובלי קשר ליוצאים בשאלה, אני חושבת שזה סיפור השראה מדהים לכל מי שמגיע בלי רקע.
ורוצה ללמוד, אפילו מדעי המחשב, כי בא לו. או ללמוד משהו אחר, אבל אין לו רקע, אבל כי בא לו. כן. אני חושבת שאיפשהו אנחנו מדברים על שיר שאתה מאוד אוהב, הלב חופשי. כן. וזה מאוד מתקשר לי גם לזה. כן, אני חושב שכן. אני חושב שאנשים שהולכים עם הלב שלהם, אבל לומדים מה שהם אוהבים, יש פה משהו של מתחבר שם על לב חופשי, שרוצה קצת למצוא את מה שהוא אוהב, ואנחנו בתוכנית הזו, אני יכול להתיימר ולומר, אנחנו מעודדים את זה. ברור, איזה ברור, כיף, איזה כיף. ברור, זה דבר ראשון. זהו, אז השיר הזה מבטא בעיניי בצורה מאוד מאוד תמציתית את החוויה שלי ביציאה בשאלה, הבחירה מחדש, הביסוס חדש של הערכים שבהם אני רוצה להאמין, הרצונות שלי, התפיסה שבה אני רואה את העולם, איך שאני מסביר לעצמי את המציאות. כל הדברים שעליהם גדלתי היו אחרים. הם היו מכתבים מבחוץ. על ידי טקסטים שלמדתי, על ידי רבנים, על ידי מחנכים, על ידי ההורים. וכמה שיש מקום לשאול שאלות, וכן גדלתי בסביבה שיחסית מאפשרת שאלות, עדיין הרגשתי שהממסד יושב עליי, ולא נותן לי לגמרי לבחור. ואת המקום להרהר על דברים, ולהחליט שאני רוצה אחרת, ולעשות שינוי, עד רמה של יציאה בשאלה. כי עבורם זה משהו שהוא... שחור לבן. זה שחור לבן. זה שחור לבן, לא רק... זה גם שחור לבן ממקום הורי. ההורה, אבא שלי לצורך העניין, או אמא שלי, רואים את גורלי כאסון. זה... הם ממש חושבים שאני כאילו מוליך את עצמי, מה שנקרא, לאבדון. אז יש את המקום הזה שבו אני מכבד את זה. אני מכבד את התפיסה שלהם, אני מכבד את ההבנה שלהם, שככה הדברים נראים מנקודת מבטם. השאלה היא כמה הם מאפשרים לי לבחור בכל זאת. בכל זאת? אז כן, לתודה לאל, איזשהו. זה מצחיק, איזשהו. תודה לאל, איזשהו אל. אז כן, הם עדיין תומכים בי, ועדיין מעודדים, ועליו שהם ממש לא מסכימים עם הדרך שלי. אני זכיתי במשפחה מדהימה. איזה כיף. באמת כבוד, אבל זה ממש לא הסיפורים הנפוצים. אז הלב חופשי, זה היכולת לבחור מחדש את הדרך שלי, את הערכים שבהם אני מאמין. בכל רגע נתון בעצם לעשות בחירה שהיא לפי איך שהלב החופשי שלי מרגיש ורוצה. וזה בדיוק השיר הזה. אז... איזה כיף. כיף לשמוע שיש הורים שמקבלים, כי בדרך כלל האמת ששומעים על הסיפורים שלא מקבלים. זה מה שאוהבים לשמוע, את כל הבלגנים. אני מניחה ששוב, אתה רואה ואתה נפגש איתם, אז באמת קיימים כאלה סיפורים, אבל זה כיף לשמוע שההורים מקבלים. אני מניחה שזה גם הפוך, כלומר שאתה מתארח אצלהם. כן, אז אני מאוד משתדל לכבד, ואני מגיע תמיד לבית עם כיפה, ושומר שבת בתוך הבית כשאני מגיע להתארח בשבתות. וכן, זה דורש ממני גם לשלם, ואני עושה את זה באהבה ובהערכה גדולה לזה שהם מאפשרים לי, ובכל זאת גם כדאי לציין שלא תמיד הכל ורוד, ולפעמים הרבה פעמים יש חיכוכים ואפילו ויכוחים בכל מיני נושאים, אבל כשהרצון וכשיש הבנה שיש אוטונומיה, כל אחד על החיים הפרטיים שלו, לעשות את הבחירות שנכונות לו, אז אפשר להתקרב ויש תנועה טובה. איזה כיף. הלוואי והיה את השידוכים האלה. בוא תספר לנו דווקא על הסיפורים שמגיעים אליך. זהו, אז בתור רכז ויוצאים מהרצות בשאלה, אני מתעסק בעיקר בסטודנטים שלומדים באוניברסיטה. אולי אפילו רק. זה סטודנטים שממש כבר נמצאים במהלך הלימודים. וזה כל מיני סיבות שאנשים מגיעים ליחידה, או לדיקנת הסטודנטים בכלל. ובוא נגיד שרוב הקריאות שמגיעות אלינו קשורות לעזרה אקדמית. סטודנטים שצריכים שיעורים פרטיים במתמטיקה, שיעורים פרטיים במדעי המחשב תכנות, כמובן. אפרופו אותו הבחור שלומד מדעי המחשב. וגם לדברים אחרים, כמו למשל כתיבה אקדמית. סטודנטים מתקשים בכתיבת עבודות, לא כולם, אבל ישנם שמתקשים, ואנחנו מצמידים להם סטודנטים משנים מתקדמות שלומדים איתה ועוזרים להם בכתיבה. כמובן לא כותבים במקומם. ברור שלא. אבל עוזרים להם בכתיבה, ועוברים על התכנים, עוזרים להם לסדר את זה, וזה באמת מאוד מאוד מועיל.
אז כן. וואו, איזה כיף לשמוע. זה באמת הפרויקט הגדול, הייתי אומר, של העזרה סטודנט לסטודנט בעצם, שמי שמתקשה ויש את הפערים האלה וצריך להשלים, מקבל. אני יכולה להגיד שאני הייתי אפילו בחונכות כזאת. אני הייתי מטעם לקוית למידה, קיבלתי עזרה כזאת, זה באמת עזרה נהדרת. אני יכולה להגיד, זה היה בשנה הראשונה, הייתי מאוד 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 לחוצה, הייתי צריכה להשיג ציונים נורא טובים, לא באתי מהרקע, אגב, אפרופו לא באים מהרקע, אז אני גם לא באתי מהרקע המדעי, ובכל זאת בחרתי בתואר מדעי, אז זה גם, החלטתי שאני משתמשת בכל התותחים, כל מה שמציעים לי, והייתה את האופציה הזאת בעצם גם ממרכז של לקויות למידה באוניברסיטה העברית, אז זה היה לנו גם, וקיבלתי מישהי שחנכה אותי ועזרה לי במהלך התואר, זה היה מדהים, זה היה כל כך מדהים, שאני חושבת משהו כמו שנתיים אחרי זה, אני עשיתי את זה בעצמי, לאחרים. ואחר כך גם, כלומר, עשיתי את זה במשך איזה 2 או 3, וזה היה ממש ממש כיף. ממש כיף. כלומר, גם לדעת שיש את האופציה הזאת, וגם לדעת שבבוא היום, כשאני אהיה חכמה יותר, ואני אדע יותר, ואני אלמד יותר, אני יכולה להעביר את זה הלאה. זה ממש מדהים. כבר, זה רק בהתחלה, אבל אני מניחה שאולי בעוד איזה 2, אלה שהיום מקבלים את הסיוע הזה, יוכלו גם לתת אותו. גם לתת. בהחלט. זה מדהים. בהחלט. איזה יופי, אז מה מדהימה, באמת. כן. מה עם עוד זכויות, הטבות, כל מה שבעצם סטודנט, אתה יודע מה, אפילו נתחיל לפני, שרצית ללכת ללמוד. זהו, אז בעצם מתחילת הדרך, עושים בשאלה, כמו גם לבוגרי החינוך החרדי, יש כל מיני ארגונים חיצוניים שעוזרים להם. אחד הארגונים הגדולים בתחום זה ארגון קמח, שנותן מלגות לבוגרי החינוך החרדי. תגיד את זה שוב, כדי שכולם ישמעו. כן, ארגון קמח עוזר לבוגרי החינוך החרדי, כולל יוצאים בשאלה, וכאן ראוי להזכיר את ארגון יוצאים לשינוי, כמה שאני יודע, הם הובילו שינוי בתחום הזה, שזה כולל את העזרה גם של יוצאים בשאלה, וגם הם זכאים לקבל, גם יוצאים בשאלה זכאים לקבל מימון, הלוואות בסכומים מאוד גדולים, שמאפשרים לממן את שכר הלימוד במהלך 3 שנים הראשונות. כן, בואו נזכיר רגע שרוב היוצאים בשאלה הם די עצמאים, כאילו, כלומר, אין להם עזרה. נכון. אם זה כבר, אם אנחנו נגד הממסד הזה, נגד האוניברסיטה, למה שנממן לבן או לבת שלנו את הלימודים, נכון? אז בהחלט כן, מרבית היוצאים בשאלה מוצאים את עצמם, צריכים לממן את עצמם, כולל את הלימודים, מחיה, מגורים, הכל לבד. זה לא קורה עם תמיכה של ההורים. אז באמת פה קמו ארגונים כמו למשל ארגון קמח, בנוסף לזה יש את ארגון הלל, שגם מי שרשום אצלו, זה אומנם קצת תהליך כזה, צריך להירשם, מוקדם, אבל אחרי שנה כבר אפשר לקבל גם מלגה מכובדת מאוד, מלגה שנתית. מעולה, בתמורה לכמה שעות התנדבות? משהו כזה, כן. לא משהו שמעיק מדי, אבל... אז אוקיי, אז הנה עוד, תרשמו לכם, ארגון הלל. כן, ארגון הלל. תיכנסו, אנחנו לא יצרנו איתם קשר, אבל נראה לי שהם ישמחו גם לדעת שאנחנו ככה מפרסמים אותם. אבל באמת, כל מה שיכול לעזור לסטודנטים יוצאים בשאלה, אז הנה, אנחנו כאן ננסה להביא את זה לכם. אז ארגון הלל מחלק את המלגות האלה. אתם צריכים להירשם לפני, כלומר, זה משהו חשוב שצריך לדעת. נכון, כן, וחבל, יש כאלו שמחכים עם זה, ואז מחכים ולא נרשם. אז אוקיי, אז ייקח לכם איזה שנה עד שתוכלו בעצם להגיש. תגישו עכשיו. עוד לפני תחילת הלימודים. כן, אפילו לפני, להירשם, לראות איך זה עובד, ככה זה, הגלגל ירוץ יותר מהר, תקבלו מלגה יותר מהר. נכון, ממש, ממש. אני ממש הפסדתי כסף בזכות הדחיינות האקדמית שלי. כן, דחיינות זו תוכנית שלמה שאנחנו צריכים... כן, אנחנו עוד נעשה כזה תוכנית ביחד, נביא גם כמה חברים טובים שהם דחיינו. אני חושבת שאפשר להכניס פה 90% מהסטודנטים. אבל נעשה את זה פעם אחרת. מתישהו. לא, כן, תוכנית על דחיינות זה לא... בהזדמנות. אני רוצה קצת לדבר על כמה דברים שבעצם יש בתוך הדיקנת הסטודנטים. מעולה. קצת להיכנס רגע שנייה אחת כן לאוניברסיטה העברית, בכל זאת משהו שאני מביא עם הידע שבו אני, עם הידע שלי בתפקידי. אז יש את דיקנת הסטודנטים, שזה בעצם
מקום באוניברסיטה שמיועד לענות על כל הצרכים של כלל הסטודנטים. בכל מיני תחומים. לקויות למידה. לקויות למידה. הורות. הורות, מזהה בשכר לימוד, מצוקות כלכליות. יש גם כמובן את הנציבות למניעת הטרדה מינית. חשוב מאוד. חשוב מאוד. בקיצור, יש שם, זה כולל בתוכו כל מיני תחומים, כל מיני זרועות שנועדו לעזור לסטודנטים שנמצאים באוניברסיטה, ואנחנו יחידה בתוך הדבר הזה. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו מלווים סטודנטים, למשל יוצאים בשאלה, אז הוא מקבל את מרב ההטבות הללו, שמתוך הדיקנט, במימון כמעט מלא או מלא שלנו. כמו למשל, אבחון של לקויות למידה. אז יש הטבות מהאוניברסיטה, הערכות זמן, כל מיני הקלות שיש לאנשים שמתקשים בלמידה, ויש איזה אבחון, זה עולה כסף, אנחנו מממנים את זה. יש את הליווי הפסיכולוגי, סטודנטים שמתקשים וצריכים איזושהי עזרה. לא צריך להיות במצוקה כל כך גדולה, כדי להצטרך עזרה בימינו, שכולם דבוקים לסמארטפונים. אז אבל רגע, זה רק ליוצאים בשאלה או ש... לא, אז יש את זה לכלל הסטודנטים, אבל יוצאים בשאלה שמגיעים אלינו ופונים אלינו, אנחנו מממנים להם חלק גדול מהדבר הזה. אוקיי, חשוב מאוד. כן, זה מימון, זה בעצם ערך כספי. זאת אומרת, אם ממש יכולים להשיג דברים בפחות או לא בכסף, ללא כסף. נוסף לזה, יש את יחידת הסיוע באוניברסיטה שכן עוזרת בשכר לימוד, מורידה וכולי, את שכר הלימוד, וכאן אין לנו עבודה ישירה איתם, אבל סטודנטים יוצאים בשאלה, נמצאים במצוקה כלכלית, מקבלים איזושהי משנה העדפה. כאילו, יש פה הבנה שיש פה מה שנקרא הצטלבות מיקומי שוליים, כאילו יש פה שני מחסומים בדרך להשיג את התואר, ולכן יש איזושהי העדפה של יחידת הסיוע יוצאים בכלל, יוצאי החינוך החרדי, ויוצאים בשאלה. וואו. אז מעולה. כן, אז זה הדברים המרכזיים והדבר הגדול שקורה מאז שאני נכנסתי לתפקיד, וזה משהו חדש שלא היה עד היום, זה בעצם הקמה של קהילה חדשה שנקראת הקהילה האקדמית של היוצאים והיוצאות לשאלה באוניברסיטה. וזה משהו שלא היה עד היום. האוניברסיטה הבינה שמעבר לכל הצרכים האקדמיים והאישיים שמקודם הזכרתי, יש גם צורך באיזשהו הוואי חברתי ופלטפורמה שתעזור לאנשים להשתלב בתוך החברה החילונית. ופה בעצם יצרו את הקהילה הזו. ומה זה אומר קהילה? אז מעבר לאיגוד בתוך הפייסבוק וקבוצות וואטסאפ וכדומה, יש גם אחת לחודש אירועים תרבותיים שאנחנו עושים, שמיועדים לקהילת היוצאים והיוצאות בשאלה באוניברסיטה. אחת לחודש. אחת לחודש. וואו, כן. שנפגשים פיזית. פיזית נפגשים, התוכנית האחרונה שלנו הייתה יחד עם השחקן, השף והקומיקאי שי אביבי. יפה. והיה מאוד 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 נחמד, והייתה ענות מדהימה, הגיעו הרבה אנשים. מה זה הרבה? תן לי מספרים. בסביבות ה-40, 50, 45. וואו, יפה. כן. וכמה יש סך הכל ממה שאתם מכירים באוניברסיטה? אנחנו כרגע מכירים קרוב ל-80 יוצאים ויוצאות לשאלה, אבל ההבנה היא שאנחנו עוד נגלה. עוד נגלה, כי זה משהו חדש, אז רק עכשיו מתחילים לפנות אלינו, ורק עכשיו אנשים מתחילים לשמוע על הדבר הזה. אז, והתקווה היא ממש לגדול ולצמוח, ויש לנו תוכניות לעוד כל מיני דברים. וואי, מה, אתה תגלה? תעשה לנו ספוילרים? ספוילר קטן. באירוע הבא שלנו יהיה ערב מוזיקלי, עם היוצר והזמר שי גפסו. כן. אוקיי. וזה יהיה ערב מוזיקלי, שגם יעלו שם... אפשר גם. את יוצאת בשאלה? אני יכולה לשאול הרבה שאלות, אני חוקרת בעצמי. את יכולה לחזור בתשובה, ואז לחזור בשאלה. ואז זה יעבוד? אולי זה יעבוד. לשי גפסו זה עבד, הוא נכנס רק בזכות זה. אוקיי. כן, הוא חזר בתשובה, חזר בשאלה, ואז אמרתי לו שהוא יכול. שהוא יכול, מעולה. וואו, אוקיי, אז לא סתם שיר הסיום שלנו. כן, שיר הסיום שלנו הוא באמת שיר שבחרתי של שי גפסו. שי גפסו, גם הבאתי אותו לאירוע הזה, והזמנתי אותו, נכון, אותו לאירוע הבא של היוצאים והיוצאות, בגלל שראיתי פה מישהו שעשה תהליכים, שעשה שינויים, על אף שההיכרות שלי איתו באופן פרטי מאוד כמעט ועינה,
אבל את המוזיקה שלו אני הכרתי היטב, ואחד השירים שמאוד מאוד אהבתי זה השיר שרציתי להשמיע בסוף התוכנית. כן, ממש עוד כמה דקות. ממש עוד כמה דקות. השיר הזה הוא באמת מבטא איזשהו משחק, מנעד בין העולמות האלה של, אולי אפשר אפילו לפשט את זה בין כיפה ללא כיפה. וואו. וזה היה יפה, אני אהבתי את השיר הזה. איזה כיף לחברי הקהילה. כן. זה משהו שעכשיו מאוד מאוד שומעים על זה הרבה, על קהילות. אני בעצמי, יש לי כמה קהילות, קהילה אחת מאוד גדולה של אימהות באקדמיה, כן. גדולה יחסית, כן? כמה כבר אימהות סטודנטיות יש, מסתבר שיש לא מעט. כן. וכל העניין הקהילות, יש לך רקע? כלומר, איך החלטת לפתוח כזה דבר, להיות אחראי על כזה דבר, כלים? אין לי שום רקע, זה ממש קורה ביחד עם האנשים. וואו. אנשים מדהימים, אנחנו מאוד מנסים להתאים את עצמנו לצרכים של האנשים. לצורך העניין, למשל, ברעיון של קהילה. אז מתוך הקולות גם עלה הצורך בליצור משהו שהוא קהילה, אבל קהילה שהיא מחברת לקהילה החיצונית, הקהילה החילונית, הלא דתית. אז אנחנו גם מתכננים לעשות אירועים שהם יהיו מיועדים לכלל הסטודנטים, כן, לחברים וחברות של יוצאים והיוצאות, שיהיה גם איזשהו, אנחנו רוצים ליצור משהו שהוא גדול, לשים את הרעיון הזה, את המושג של יציאה בשאלה, להנכיח אותו בתוך, בכלל, בפרט באקדמיה ובכלל בחברה הישראלית. כן, תקשיב, כשאני דיברתי איתכם, וככה עשיתי בירורים מה זה בדיוק אומר, אז גיליתי כל מיני דברים שאף אחד לא באמת חושב עליהם, שלמשל, אתה לא מכיר את בובספוג, או שכן מכיר, אבל לא באמת, או כל מיני דברים כאלה שהם לא כל כך חשובים, אבל למשל בשיחות, אז שיחות מסוימות, אז קשה להבין על מה מדובר. זה מדהים, תראי, אם את היית מגיעה לאירוע של היוצאים והיוצאות בשאלה, האחרון שהיה, היית מגלה שגם לך יש פערי תרבות לא קטנים. אני בטוחה. את יודעת כמה בדיחות פנימיות רצו שם, שהמנחה שי אביבי לא הבין אותן? הוא לא יכול, אז בדיוק אותו הדבר גם למישהו שהוא יוצא בשאלה שנמצא בתוך סביבה חילונית, כן. בובספוג, אני לא יודע מה זה, והארי פוטר לא ראיתי ולא שמע ולא קראתי. ממש בור בהשכלה, חברים אומרים לי כאילו שאני בור ועם הארץ. איך יכול להיות שאני לומד באקדמיה ואני לא מכיר את הארי פוטר ולא קראתי את ספריו? כי הארי פוטר למד לא בהוגוורטס, אלא באוניברסיטה העברית, נכון? ברור, כן. הוא היה איש מאוד מכונן. כן. וכן על זה דרך הרבה דברים שאני לא מכיר, ממש. סרטי ילדות, אז בעצם אפשר לעשות איזשהו ערב כזה שמחבר. לגמרי, אז ממש יש לנו כאילו תוכנית לקראת יותר באמצע הקיץ, לעשות איזשהו ערב עם ערב קולנועי לסטודנטים וסטודנטיות, והנושא שם יהיה יציאה בשאלה, אבל זה יהיה משהו כזה פתוח לקהל הרחב, אז אני לא נותן תאריך כי זה עוד לא מגובש. כן. ואל תתפסו אותי על המילה אם בסוף לא יהיה. נראה לי שעכשיו אין לך יותר מדי ברירה. כן, נכון. ולזה אני גם יוכל להצטרף. וזה ברור שאת תוכלי להצטרף, כן. הנה, יש לי כבר חבר אחד יוצא בשאלה. ייי! ייי. כן. אז זה יהיה פתוח, וזה יהיה משהו שהוא מיועד לקהל הרחב. ברעיון באמת, זה ליצור את החיבור הזה. לגשר על פערי התרבות, על המונחים שאנחנו לא מכירים. אני אלמד אותך מה זה שטייטל, אני אלמד אותך מה זה קוגל, ירושלמי והרינג, ואת תלמדי אותי, אז סתם, אז האמת היא שבנוסוח שזה יצא לי זה הכי לא נכון. לא, אבל זה הכי לא נכון, כי אני חושב שיש פה, זה לא באמת קשור למונחים, זה משהו יותר עמוק. להרגיש חלק מקהילה מאוד גדולה, מקהילה חילונית, אני חושב שליוצאים בשאלה יש הרבה מאוד תרומה, יש הרבה אומץ שנמצא בתוך התהליך הזה, ואפשר ממש לקבל, אני חושב ששני הצדדים יוכלו לקבל מזה הרבה. כיף גדול, אני כל כך שמחה לשמוע, וכל כך מצטערת שהזמן עובר פשוט הזמן הזה קצר, מהר. כן, ממש ניסיתי לדחוף מילים כזה, יש לי שאני כאילו בדדליין, אני פה במחשב ורואה כאילו את התכנים שאני רציתי בין היתר להעביר. אבל בסדר, יהיה לנו עוד הזדמנויות לדבר. אתה כמובן מוזמן לכתוב לאתר, יש את האתר סטודנטים שיודעים, אפשר לכתוב שם כל מיני תכנים מועילים שיכולים... אני חושב שאני אעלה איזה משהו בעניין הזה, אפילו שאת עושה לי ממש כאילו התחייבות בלייב, כן, אני לא הכינה אותי לזה מראש, אבל אני אכתוב משהו, אני חושב שחשוב, ולעדכן לגבי במיוחד תכנים שקשורים ליוצאים בשאלה. מעולה. ועל שי גבסו כמובן. ועל שי גבסו, איך לא. על שי גבסו. כן, רגע, בוא נסיים, אנחנו מסיימים עכשיו ושיש לנו עוד זמן. אנחנו נצטרך... אז אני רוצה להגיד לך תודה. תודה לך, תודה רבה. היה לי גם מאוד מאוד כיף. ואני מקווה שגם לכם היה כיף, ושלמדתם משהו, אני למדתי המון.
נתראה. נתראה. שוב. נתראה, אינשאללה נתראה מלא. להתראות. תודה רבה. ביי.